שלום וברוכים הבאים לערוץ סקוט על גיימינג אייל. בערוץ זה נלמד על פוקימון ויהיה גם גיימפליי עם מדריכים, וכאן נראה איך להוריד פוקימון פיירד, שזה פוקימון שנשתמש בו הרבה במהלך הסדרה. מה שאתם עושים, דבר ראשון, יוצרים תיקייה. אפשר לקרוא לה גיימבוי, אבל אני קורא לה פוקימון. גיימבוי אתם עוד מעט תדעו למה. אתם תצטרכו ווינרר. יש לי, אז אני כבר לא אוריד, קישור בדסקריפשן, ווינרר, ופשוט כדי להוריד אתם בוחרים את מערכת ההפעלה שיש לכם ולוחצים. אתם לא יודעים מה מערכת ההפעלה? לוחצים על סטארט, לחצה ימנית למחשב, מאפיינים, ונכנסים. עכשיו מחפשים, הנה סוג מערכת הפעלה של 94 סיביות. אז אתם צריכים להוריד 94, זה יכול להיות גם 32. אוקיי, הורדתם ווינרר, הורדתם ווינרר. עכשיו צריכים להוריד את המשחק עצמו. יהיה לכם קישור למה שראיתם קודם, זה בגלל שהורדתי את זה כבר, אני רק רציתי לראות לכם איך עושים את זה. אז הנה, עושים דאונלוד, ויהיה לכם את זה. מה שאתם צריכים לעשות בעזרת הרר, כאילו בעזרת הווינרר, גוררים את הקובץ לשולחן העבודה. לחצה ימנית, פתח באמצעות ווינזיט ארקייב, וזה כבר על ווינזיט מקודם כי עשיתי את זה מלא פעמים. וזהו, יש את זה. אוקיי, עכשיו נכנסים GBA פוקימון פיירד, GBA פוקימון פיירד, כן, ונכנסים ל-GBA פוקימון פיירד .0 מקפים צליבי. ויש לכם את שתי הפרצים האלה. גורם את ה-Visual Boy Advance.x לתוך תיקייה. וזהו. עכשיו אתם צריכים לעשות לשים חזרה. נכנסים ל-GBA פוקימון פיירד 2 וגוררים את פוקימון פיירד.gba. אוקיי, גמרנו עם זה. גמרנו להוריד. עכשיו איך מפעילים? לחצים על פוקימון Visual Boy Advance, ואז פשוט גוררים את הפוקימון פיירד לתוך ה-Boy Advance. עכשיו פשוט נדלג את זה מהר, נעשה, אם אתם רוצים לעשות מהר, אז אתם לוחצים על רווח, ככה, לאט זה לא רווח, כאילו רגיל, זה מהר. עכשיו כדי לעבור את כל הדברים אתם פשוט לוחצים Z, לא עכבר, לא Enter, Z, פשוט Z. עכשיו איך זזים? בוחרים, סליחה, קודם כל נבחר את השם, גם לגרי נבחר את השם, סבבה. עכשיו איך זזים? הלחצים זזים, כמו שאתם רואים, זה המהירות הרגילה וזה עם הרווח. אז ככה זזים. סבבה, רוצים לשמור, מה עושים? לוחצים על פייל, save game ובוחרים סולט. בואו נלך על סולט אחד. שמרנו. עכשיו אם אנחנו רוצים עוד פעם להיכנס לזה, לוחצים, אל תגעו בשאר הקלטים. לוחצים על Visual Boy Advance, גוררים את הפוקימון פיירד. עוד פעם כך פותחים, ואז עושים פשוט loud game ובוחרים את הסולט. יש. עכשיו מה קורה אם אני לא אוהב את הסולט הזה ואני רוצה למחוק אותו? מה שאתם עושים זה פשוט, יש לכם את התיקייה הזאת, את הקובץ הזה שנוצר שאתם עושים סולט, פוקימון פיירד 1 או שם הסולט, במקרה שלי זה 1, .cgm, פשוט מוחקים. ועכשיו כמו שאתם רואים אין את זה. קטן. אז זה הסרטון להיום, מקווה שנהנתם, תירשמו ותכתבו תגובות. אז יאללה ביי.